שלום, הגעתם לסרטון הדרכה של אקרו יוגה עם גיא שימשי. היום אני אלמד אתכם כניסה לכיסא. אני אראה בהתחלה ואחר כך אסביר, והפליירית היום תהיה ניצן. יכול למקם את כפות הרגליים שלו על הירכיים שלה. תבואי לפה קרוב. טעות נפוצה, תצלמי מפה. טעות נפוצה ששמים את הרגליים על הטוסיק, על האגן. אבל לא, אני צריך לשים אותם על הירכיים. זאת היא הטעות הנפוצה. תבואי מפה, מפה. לא יודע איך זה נראה לך. אני צריך לשים אותם פה על הירכיים. מכאן אני תופס את הקרסוליים, היא מתיישבת לאחור ושמה את כל המשקל שלה על הרגליים שלי, ואני דוחף אותה למעלה. מכאן אני הופך את הכפות ידיים ואוחז את הקרסוליים, את כף הרגל, מלמטה. טעות נפוצה של פלייריות מתחילות, הן מטות את הגוף קדימה. תטי את הגוף קדימה עוד הרבה, ואז זה הופך להיות קשה. לא כזה מוגזם, קצת פחות, קצת. בדיוק. אבל בשביל שאני אוכל לעזוב לה את הרגליים והיא לא תיפול, ובכלל שיהיה לה בסיס יותר נוח, היא צריכה טיפה לקחת את... לא, זה יותר מדי. לקחת טיפה את הגב לאחור. אפשר לבדוק את זה על ידי זה שאני עוזב את הידיים. בשביל לעזוב את הידיים, אני צריך טיפה לדחוף את הרגליים, את הפוינט. כאילו אני עושה את זה עם הרגל. והיא צריכה לקחת טיפה אחורה, אז אני אוכל לעזוב את הידיים. זה דבר אחד, זה כיסא חופשי. הדבר הבא, זה הפאורליין בידיים והרגליים. כף רגל, ברך, יד, הכל בקו אחד, שהרגליים לא יתפסו. אני עובר מ-3 נקודות, מ-4 נקודות ו-3 נקודות. על הרגליים, עצרי, אני מסמן לה איזה רגל אני מנתק, ואז היא מעבירה את המשקל אל הרגל השנייה ודוחפת את הרגל למטה, את הרגל הנגדית. אם ניתקתי את הרגל הזאת, הרגל הזאת שלה דוחפת את כף היד שלי למטה ולא הצידה. קורה הרבה פעמים הדבר הזה או זה, אני צריך לשמור את היד ישרה. הדבר הזה גם מאפשר לי לתקן. הרבה פעמים אני לא יכול, לא מוצא את המקום הנכון, אני פשוט מנתק. למתקדמים יותר אפשר בלי לדבר, ורק כשהיא מרגישה את הרגל שמוחסרת, היא הולכת לצד השני. היא שומרת על קו ישר ארוך. כשאני רוצה להוריד אותה, אני דוחף את הקריות, מחזיק את הקרסוליים, ומעביר את הרגליים אפילו ישרות מעבר לראש, והיא פשוט נוחתת. עוד טעות נפוצה בנחיתה, תלכי אותה, טעות נפוצה בנחיתה, זה שלוקחים את הגב אחורה. תקחי את הגב אחורה שאני לא... היא לוקחת את הגב ממש אחורה. והיא בעצם צריכה לשמור בנחיתה את הגב יורד קדימה. אני הייתי אקרו יוגה עם גיא שימשי, ניצן עזרה לי. אנחנו ניפגש בסרטוני הדרכה הבאים. להתראות.